כזה, לא קוראים לו, אני לא יודע איך קוראים לו, תסתכלו, זה, אוקיי, עכשיו אני נכנס, אוקיי, בואי מה נתחיל בזריקות, אוקיי, אמן, ונצח, אם אני נצח זה באמת, וואו, זה טיפה קשה, אבל בואו נשחק, אבל 12,000, לא כתוב פה. לא, מה אני עושה? כאילו פה הסגול ועם הקרש. הירוק זה פשוט לזרוק. כי עכשיו אמן. השנייה האחרונה? ניצחון ראשון, חברים שלי. עכשיו נעשה כזה. אני מוכן כאן לקידום, כן. ובאמת אני עכשיו אומר לכם, כל מי שאוהב את הערוץ ואת הסרטונים שאני מעלה, שתן לייק וסאב. תנו לייק וסאב. מי שאוהב את תוכן את הערוץ, שירשם לערוץ ויתן לייק. כן, אני מתחיל. ג'י. עצרתי. וסאי. לא מאמין, איזה בסה, לא. נקלע. ויש כזה לא טוב. זה היה כזה קליל. טוב, עכשיו אני אעבור למשחק אחר, אני אעשה משחק אחד. אני אעשה לכם בזה, יאללה. אחד אני אעשה עד שנגיע לקו. ראיתם מה זה היה? יולה. זה קשה מאוד. טוב, חברים, אני עושה את זה טוב, עכשיו אחרי זה אני אומר את המשפט שלי. אבל כל מי שאוהב פורטנייט, שישים קוד ליאו בחנות. קוד ליאו. אוי, מה עשיתי? המשטרה באה אליי. אוקיי. נכים עשו. אוקיי, מה? לא הבנתי מה זה. איזה חנייה, אבל למה בחנייה? לא, אבל Only a genius or psychopath can solve this. They say you are smart. So, can you solve it? I bet you can't. הנה איקס. בואו נפתח את החנייה הזאת. אוקיי, אני לא מבין למה זה נתן לי 20. בואי חנייה לצד שמאל.
חניה את שמאל, וגם אותו רכב. עכשיו ימין, ימין, ימין. לא, משטרה, אימא'לה. שמאל. שאני אפסל. טוב, ביי. Hey, look, new lie detecting app. Oh yeah, sure, we can try it, but we're gonna ace it. Well, what's my favorite color? Blue. קוד ליאו. Are you in love with your reception? אבל אם אתם... מי שאוהב את זיגי שירשום לי בתגובות, אני יכולה לזיגי. Liar! קוד זיגי. וסייטניקים, אתם רואים את הסרטון הזה, את הסרטון הקודם או את כל הסרטונים, תקשיבו לי, אני אוהב אתכם. אני מעריץ גדול שלכם. ביי.